אחד בא לרב אושר ואמר לו, רב אושר, היום בדורנו אי אפשר לדעת, אחרי שנבוכדנצר בלבל את האומות, אז אי אפשר לדעת מי זה עמלק. איך נדע? כתוב תמחה את זכר עמלק, איך אפשר לדעת בדורנו מי זה עמלק? אמר לו רב אושר, אתה עמלק. אתה? זה אתה. הייתה איזה אחד שבא לרב אושר, לא, אל תתבז. וכל אחד היה אומר לו מה שמתאים לו לשמוע. היה אחד שבא לרב אושר ואמר לו, רב אושר, רב אושר, מה יהיה הסוף איתנו? מתי יבוא המשיח? מתי יבוא המשיח? אמר לרב אושר, אתה משיח. והיא אומרת את זה גם בשיחות, היא מספרת את הסיפור הזה, היא מספרת על זה. אתה משיח. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה המסר כאן? המסר פה הוא פשוט. הכל אצלך. ישמעאל אצלך. עשיו אצלך. גם המשיח אצלך. הכל אצלך. אתה ישמעאל, אתה עשיו, אתה עמלק, אתה המשיח. אתה. מה הפירוש אתה? מה זה אתה? אם אתה תעבוד עם עצמך להודות, זה אני, אבא, תזכה אותי להכיר שזה אני מציאות ישמעאל ועשיו ביחד, התחתנו. ישמעאל ועשיו התחתנו, זהו. הם נשואים. וכמו שבהזמנות כתוב, איך כתוב שמה? ישמעאל עם בת גילו, עשיו. ישמעאל ועשיו התחתנו, מצוין. אין מה לעשות, והם נישאים לנצח באושר ואושר. הם התחתנו, וזה קיים פה אצלי שתי הבחינות האלה. ברגע שאני אפנים את זה, ואגלה את זה, ועודה בזה, אז אתה המשיח. אז זה יביא לך את הגאולה, יהיה לך למי לצעוק. אתה פונה אל השם, אבא תציל אותי, כי זה המציאות שלי בלעדיך. אתה תזכה מיד לגאולה. אתה תזכה לכל הישועות שלך. אתם יודעים איזה כיף זה? מי שחי ככה בצורה כזאת, עובר את מעברי החיים הרבה הרבה יותר בקלות. הוא פחות נשבר לחתיכות כשעובר עליו כל מיני מעברים. הוא פחות נפגע מהאנשים. למה? כי מה הוא אומר? ואתה צדיק על כל הבא עלינו. כי אמת עשית ואנחנו הרשענו. אני רוצה לברך את כל החברים היקרים ואת כל אלה ששומעים את השיעורים ואת כל אלה שמסתכלים על השיעורים, שהשם יזכה את כל עם ישראל להתחבר לדרך הבעל שם טוב. כי זה דרך שתביא את עם ישראל לאהבת חינם לכל יהודי ויהודיה, לכולם, כולם יהפכו להיות אחים שלנו, אחים ממש. ואז בעזרת השם, אם נלך בדרך של הבעל שם טוב, נזכה לכל הישועות ברוחניות וגשמיות, ביאת משיח צדקנו בקרוב ממש, אמן.